ליגה לאומית, מחזור שישי, דרבי פתח תקווה, מיד יוצא לדרך. מכבי בתלבושת הכחולה תתקוף את שערו של סניר דורי, בימין המרקע שלכם הפועל האורחת בלבן. קבוצה שמנצחת שניים שלושה משחקים, היא מוצאת את עצמה. בוא נראה את ההשתחררות היפה הזו של יניב לוזון, גם הניף את רגלו השמאלית, שולח את הכדור גבוה. כן, אבל פעולה טובה של יניב לוזון, השתחרר. הכדור עכשיו יחזור לפרדה, זה יכול להיות מסוכן. פרדה צריך להעביר מסירה טובה, הרחקה אחת, קאבה בתוך הרחבה, קאבה בועט החוצה. הזדמנות ראשונה בדרבי של פתח תקווה, נופלת לרגליים של מרואן קאבה. פרדה, גררו פנוי לגמרי בצד השני. עכשיו גררו עם הכדור, עידן דוד במרכז, מה עושה גררו? מקבל את העזרה מלידור כהן, שגם בועט ברגל ימין. שמתה של דורי, אמרנו, פעולות פשוטות. הגבהה של פרדה, זה יכול להיות מסוכן. איך הוא נוגח? איך הוא נוגח ככה בלי... מי זה היה שם? יוסי אופיר. קודם לכן, כדור חופשי לזכות מכבי, זה יכול להיות מעניין. הנה הכדור של פרדה, מורחק. הנה ההזדמנות לביתה. זה הולך גבוה, נאור פסר, עם ההזדמנות ששולחת את הכדור גבוה מעל השם. ועכשיו טעות, זהו פרדה. מוצא את גררו בתוך הרחבה, גררו הולך על ביתה, שולח את זה החוצה. זווית לא פשוטה בכלל גררו, אבל טוב לראות. גם בן מוחה, גם ליאור ז'אן, הבלמים עולים כדי לנגוח. כדור הזה מסוכן. ליאור ז'אן. הנגיחה של ליאור ז'אן שולחת את הכדור הזה גבוה מעל השער. חולה שניצחה בשבוע שעבר את הגלבוע, לא מנצחת בבית את מגדל העמק. ועכשיו את הפועל הרצליה כמובן. ועכשיו ההזדמנות של הפועל פתח תקווה עם זיקרי בתוך הרחבה. הכדור הזה עולה, פישביין לידיים של לבקוביץ'. זו ההזדמנות הטובה ביותר אליה הגיע הפועל פתח תקווה. פרדה גררו יודע מה לעשות עם הכדור במצבים האלה. גררו דגו שאומר מצוין. גררו לא מצליח להעביר טוב את המסירה, להגיע להזדמנויות ולהכריע משחקים. הנה הכדור עולה, ליאור ז'אן. ליאור ז'אן עם הנגיחה, עוד פעם פגיעת ראש של ליאור ז'אן. משחק שלישי ללא ניצחון. הנה נגמר הדרבי הפתח תקוואי הראשון. אנחנו שומעים שריקות בוז והן רלוונטיות משני צידי האצטדיון. גם אוהדי הפועל גם אוהדי מכבי לא אהבו במיוחד את מה שהם רואים כאן, ואנחנו שומעים קריאות תתפטר של אוהדי הפועל אלי מחפוד.